שלום אורן, שמי אתי, אני פותחת עסק של קונדיטוריה בריאה, עוגיות בלי סוכר, בלי קמח לבן ועם המון אהבה. הייתי אתמול בהרצאה על יזמות והמרצה אמר שצריך לעשות מחקר קהל יעד. אבל מה זה אומר בכלל? אני יודעת לעשות עוגיות, אני לא בא מהעולם הזה של מחקר ואין לי מושג מאיפה להתחיל. מה שצריך לעשות זה פשוט לשאול את האנשים הנכונים את השאלות הנכונות וללמוד מהתשובות. אז ככה, שלב ראשון, תשאלי את עצמך, מי מהסביבה שלך הכי מתלהב מהכינוחים שלך? תני לך טבלה שיש בה שם, גיל, מין, מצב משפחתי, מה הם מחפשים? עכשיו התשובה שתתני לעצמך נקראת הערכת מחקר. נניח שאת מעריכה שאימהות בנות 30-40 אוהבות בריאות אבל לא רוצות לוותר על המתוק. איך תבדקי אם זה נכון או לא נכון? פשוט שלחי להם הודעת וואטסאפ, בהודעת תכתבי אני בונה עסק חדש, אפשר לשאול אותך שתי שאלות קצרות, מה את אוהבת בקינוח ומה חשוב לך שיהיה בו? את אותה שאלה תעלי בסטורי, מה חשוב לך יותר, הטעם, הבריאות, שיתאים לילדים, אנשים יענו ואת תלמדי המון, כי התשובות שתקבלי יכוונו אותך באיזה מוצרים להתמקד ובאיזה לא. כך תביני מי הקהל שלך וכל העסק ירגיש מדויק יותר.